היום אנחנו עם המומלצים שלי לחודש ספטמבר. אז עוד חודש עבר ואנחנו עם המומלצים שלי לחודש uh, ספטמבר. מוצרים שבאמת עשו לי את החודש, או כאלה שאני כבר מכירה, אבל יצא לי להשתמש בהם המון המון החודש הזה, או מוצרים חדשים שרק נחשפתי להם החודש הזה, ומאוד מאוד אהבתי. יש לנו פה מוצרים שהם בתחום האיפור וגם בתחום הטיפוח, אז בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל עם פלטת צלליות, זו הפלטה הזו של ג'ייד. האמת שזה מותג שבדרך כלל אני לא רוכשת את המוצרים שלו כשאני ניגשת לפארם. הניסיון שלי עם ה... המוצרים של המותג הוא לא מאוד uh, מוצלח, אבל שמעתי הרבה uh, חוות דעת uh, טובות על המוצר הזה, על הפלטה הזו, והחלטתי שאני אתן צ'אנס ואנשא אותה בעצמי, אז uh, רכשתי אותה בסופר פארם. זו פלטה שיש לה בעצם 18 צלליות, ומה שטוב זה שבעצם הגוונים הם גוונים מאוד לבישים, מאוד יומיומיים. מי שאוהבת את כל הניטרלים, זו פלטה שתהיה לה מאוד מאוד uh, טובה. אלו הגוונים uh, בפלטה, כמו שאמרתי, גוונים, uh, מאוד, uh, ניטרלים, ממש גוונים שמישים ליום יום רוב הצליות כאן הן צליות מבריקות, יש כאן ארבע צליות שהן צליות בגימור מת ואני חושבת שהיא יכולה להיות מאוד מאוד טובה לכל אלה שרוצות באמת מראה שהוא מראה קליל, יומיומי, שאפשר ליצור בקלות בלי צבעים שהם צבעים עזים מדי. המרקם של הצלויות האלו מאוד מאוד טוב, הן ממש רכות, זה משהו שהוא שונה מכל מה שהכרתי עד היום במוצרים של ג'ייד. הפיגמנט הוא גם פיגמנט טוב, הן קצת מתפוררות ככה שרצוי באמת להתאפר לפני שהן מניחים את המייקאפ על הפנים, אבל חוץ מזה אני חושבת שזו פלטה באמת מוצלחת. ומפתיעה. יצא לי לנסות אותה הרבה מאוד uh, החודש הזה. היא עלתה לי לפני משהו כמו חודש 70 שקלים במחיר שהוא מחיר uh, מבצע לרגל ההשקה שלה. אני לא זוכרת uh, מה המחיר המדויק uh, כיום, אבל אני בטוחה שתמיד uh, יהיו על, עליה מבצעים, וזה מחיר שהוא באמת uh, מחיר uh, שווה uh, לתמואה שמקבלים. אז שוב, זו פלטה שהיא פלטה טובה לשימוש uh, יומיומי מצוינת. לא הייתי מכניסה אותה לתיק המקצועי שלי, אבל אני חושבת שליום יום, לאיפור שהוא קליל, מהיר, בלי צבעים שהם יותר מדי נועזים, היא פלטה באמת מצוינת, אז זו ההפתעה שלי של החודש. מוצרים נוספים בתחום הלקים, הם הלקים האלו, החמודים האלו, זה לקים של חברה שנקראת גליטר באני, בעצם בחורה נחמדה בשם ניקול מכינה את הלקים האלו באופן עצמאי. זה לקים שבעצם מבוססים אה, על אה, נצנצים אה, בכל מיני אה, סוגים גדלים וגוונים. אה, יש קולקציה מאוד אה, נחמדה שאפשר לשלב אותה על אה, לקים אה, קיימים, או שאפשר אה, להניח אותם בפני עצמם כי הם כבר מגיעים עם צבע בפנים, ואפשר לשחק ולקבל כל פעם מראה שהוא מראה אחר, בגלל זה אני מאוד אוהבת את הלקים האלו. קחו בחשבון שכל מה שקשור ללקים מנצצים למיניהם קצת קשה להוריד, כדי להסיר אותם צריך לעבוד קצת יותר מאשר הסרה של לקים רגילים, אבל אני חושבת שאם ככה תסתכלו ותעיפו מבט בקולקציה, תגלו גוונים שהם באמת מאוד מאוד נחמדים, אז אלו הלקים של גליטר בני. אם אתן אוהבות לנצנס ורוצות משהו שהוא קצת יותר מיוחד מכל מה שיש על המעדפים היום, אז זו אופציה בהחלט טובה. המוצרים הבאים הם מתחום השפתיים, החודש יצאה קולקציה מאוד נחמדה של מק, של ספטונים שהיו ספטונים בגימור מת, ואני מאוד אוהבת ספטונים בגימור כזה, זה מאוד מיוחד בעיניי, אני חושבת שזה גם רוב הזמן יותר מחמיא. Eh, משפתונים שהם eh, מבריקים, וחוץ מזה שתמיד אם רוצים eh, לשדרג שפתון שהוא מת לשפתון שהוא מבריק, אפשר תמיד eh, לזרוק eh, גלוס מעל ולהפוך אותו למבריק, אז בעיניי eh, לשפתונים שהם בגיבור מת יש eh, איכויות eh, טובות יותר. אז התחדשתי לי בשני eh, גוונים, אחד eh, נקרא All Fried Up זה השפתון הזה, הוא שפתון... Eh, בגוון ורדרד, אבל לא פוקסיה, משהו קצת יותר עמוק. זה הגוון שיש על השפתיים כרגע. אני אראה לכם סוואץ שלו כדי שתוכלו לראות. הוא נראה ככה. שוב, גוון שהוא גוון קיצי מאוד אופנתי, מאוד יפה, גימור מת. זה הגוון הראשון. הגוון השני הוא גוון אדום קטמטם גם, מאוד מאוד מיוחד. זה לא אדום... אדום אמיתי, אלא יש לו קצת ורוד כתום בפנים, הגוון שלו נראה ככה, ממש ממש יפה בעיניי, מאוד צעיר, מאוד אופנתי עם נוכחות יפה. גם הוא בגימור מס, אז אלו השניים של מק. אני אשים תמונה של סוואצ'ים אחר כך גם באתר. תוכלו לראות את הכתבה המלאה עם כל התמונות, מחירים ואיפה קונים כרגיל. את הלינק אני אשים פה מתחת לסרטון בתיבת המידע אם תרצו. התחדשתי לי בעוד שפתון שהוא בגוון קצת יותר רגוע, קצת יותר ניוד, שנקרא Feed the Senses. שפתון מקולקציה אחרת, אבל גם במהדורה מוגבלת, אז אני מציעה למי שאוהבת באמת לקפוץ לסניף של מק ולבדוק אם זה הטעם שלכן אז לקנות והנה הסוואט שלו קצת קשה, אני חושבת, יהיה לראות במצלמה, אבל הוא סוג של ניוד סגלגל מאוד יומיומי, מאוד מיוחד, משהו שאפשר ככה לזרוק על השפתיים במהירות ולצאת מהבית, אני מאוד אוהבת ספטונים בסגנון הזה, ספטונים שהם כאלה, למשל, צריך... לשבת קצת ולהשקיע זמן כדי לסרטט אותם, שיראו טוב. ספ... ספטונים שהם באמת ככה בגוון שהוא לא מחייב, לא מאוד דומיננטי, אפשר ממש לזרוק בשנייה על השפתיים ולצאת. אז זה היתרון של כל הניודים למיניהם. אני לא אוהבת ניודים שממש משתיקים את השפתיים, שממש מנטרלים את הגוון. כי זה נראה מאוד חיוור בעיניי. אז הגוון הזה יש בו קצת סגלגלות, והוא בהיר אמנם, אבל הוא לא מנטרל את הגוון של השפה, בגלל זה החלטתי לרכוש אותו. המוצר הבא הוא מוצר של מייבלין, זה המוצר הזה, הוא נקרא Dream Lumi Tatch, שהשתמשתי בו כבר בעבר בכמה סרטונים שלי. זה מוצר שמיועד להערות, הוא מתואר כ-hylating concealer. הוא מאוד מאוד דומה בשימוש שלו לטוש הקלאס של ליוסן לורן. ההבדלים ביניהם זה שזה קצת יותר כבד מבחינת המרקם שלו, אבל אני חושבת שהוא עושה עבודה באמת באמת טובה, ועם המחיר שלו באמת לא כואב הלב להשתמש בו ככה חופשי. זה תורם המון המון לאזורים שמתחת לעיניים, אם רוצים להעיר אותם קצת. האזורים האלה אם רוצים קצת להגביה את עצמות על החיים אני משתמשת בו המון במיוחד לשימוש יומיומי יומי. אני חושבת שבאמת במחיר, במחיר שהוא עולה אז באמת לא כואב הלב להשתמש בו והוא באמת נותן תוצאות נהדרות הוא מגיע בשלושה גוונים, אלו הגוונים שיש בארץ לפחות אז מי שמחפש את מוצר להערות זה יכול להיות פתרון מעולה ולא יקר מוצר נוסף שהשתמשתי בו המון החודש זה העיפרון הזה של מדינה מילאנו הראיתי אותו גם לא מזמן והחודש פשוט חרשתי עליו בלי סוף פשוט גוון שמשתלב באמת עם, ממש ממש עם הכל סוג של חום חציל סגול חציל איך שלא תרצו לקרוא, לקרוא לזה הוא משתלב באמת עם כל סוג של גוון של צלליות שתבחרו באמת משתלב עם חומים למיניהם, כל הניטרלים, גם עם סגולים, גם עם ורודים, הוא משתלב מעולה עם הכל, הכל, הכל. אז באמת ככה, כשממהרים ורוצים לעשות משהו שהוא מאוד ככה מהיר, בלי לחשוב יותר מדי, אני פשוט שולפת אותו ומסרטטת גם את התיחום העליון וגם את התיחום התחתון עם העיפרון הזה, וזה עושה לי את העבודה מאוד קלה. אז זה של מדינה מילאנו, עיפרון עיניים מספר 15. מוצר נוסף שממש הציל אותי החודש בתחום הטיפוח הוא המוצר הזה של תראפיים מסדרת לין ליין, מדובר ב... שמן רוזלין, זה שמן שמיועד לטיפוח הפנים. החודש, אני לא יודעת מה עבר עליי, אבל אור הפנים שלי חווה יובש מאוד מאוד קשה, והייתי חייבת משהו שייתן ככה בוסט של לחות מעבר למוצרים שאני כבר משתמשת בהם. והשמן הזה הוא שמן שנותן פתרון מעולה. הוא מבוסס על שמנים הטריים טהורים, יש פה ורדים, גזר ונרולי. כמו שאתם יודעות, המוצרים של תראפיי הם מוצרים שמבוססים על שמנים הטריים טהורים. מאוד איכותיים, לא משהו שהוא באמת מדולל ולא עושה שום דבר, בזכות האיכות שלהם באמת אפשר לקבל תוצאות. זה שמן שהוא מאוד טוב להזנה של אור הפנים, הוא מאוד מאוד מלחך את אור, מאוד מאוד מזין אותו, מרגישים באופן מיידי את השיפור בפנים, הוא לא מיועד רק לאור יבש, הוא מעולה כמוצר שהוא מוצר אנטי אייג'ינג, אפשר להשתמש בו גם... מסביב לעיניים ועל הצוואר, והוא באמת עושה עבודה מצוינת. מי שאין לה בעיה להשתמש במוצרים שהם שמנים, כי זה ממש שמן, על אור הפנים, אני מציעה להשתמש בו תמיד, לא רק שהאור יבש במיוחד, כי הוא באמת מאוד מאוד מזין. אז לאור בוגר בכלל זה נהדר, אז זה שמן הרוזלין של תראפאי, אותי הוא באופן אישי ממש הציל החודש. מוצר נוסף אלו המגבונים האלו של דוקטור פישר, זה מגבונים להסרת איפור. היה איזשהו מבצע בסופר פארם של שלוש אריזות ב-25 שקלים, אז החלטתי ש... אני אנסה. בדרך כלל אני משתמשת במגבונים להסרת איפור של לייף באריזה עבודה שהם גם מצוינים ואני קונה אותם תמיד במבצעים. הפעם החלטתי לנסות את המגבונים האלו וגיליתי שהם באמת טובים. בדרך כלל אני לא מסירה את האיפור שלי עם מגבונים כמו שאתן יודעות אלא אני משתמשת ממש במסיר איפור אבל זה מאוד טוב לנסיעות, זה מאוד טוב להתניידות ממקום למקום שבאמת לא רוצים לסחוב בקבוק נוזלי ומחשש גם שהוא יישפך בתיק וזה תמיד טוב שיש גם מגבונים לעשרת איפור. אז אלו של דוקטור פישר זה מהסדרה של אור רגיל עד יבש. לסוג האור שני אני תמיד מעדיפה לבחור את האור רגיל עד יבש, כי זה אומר שבמגבונים האלו יש הזנה שהיא מוגברת. להבדיל מאור שהוא אור שמן שצריך קצת פחות את השומניות הזו אז יש גם את הסוג הזה כמובן מהסדרה הזו של דוקטור פישר ואני בחרתי את זה הוא היפואלרגני, הוא מתאים גם לניקוי של הפנים וגם של העיניים יש פה 30 מגבונים ההבדל בין אלו לבין המגבונים של לייף זה שהמגבונים האלו יותר גדולים וזה קצת עושה את החיים יותר קלים ויותר נוחים אז אלו המגבונים של דוקטור פישר כמו שאמרתי קודם במבצע שלוש חבילות כאלה הולו ל-25 שקלים אני חושבת שזה באמת באמת לא נורא למגבונים ושוב זה מוצרים שקונים רק במבצעים אז זה המוצר הנוסף שלי וזהו, עד כאן להפעם. אני מקווה מאוד שנהניתן כמובן שכל המידע, כל המוצרים שהצגתי כרגע יופיע בצורה מסודרת באתר, עם תמונות ואיפה קונים ומחירים וכל מה שצריך. אז אם אהבתן, אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי, תגיבו לי, אני אוהבת לקרוא את התגובות שלכם, אני באמת משתדלת לענות אה, לכולן. אז תודה רבה שהייתם איתי, אני מזמינה אתכם להיכנס למקמיאפ.co.il, ואנחנו נתראה במדריך הבא.